Yeshiva World. Salim. תתביישו לכם! משובת באר, אתה לא יושב בתלמיד ישראל! לכת של בבא סאלי! משובת באר, אתה לא יושב בתלמיד ישראל! כן, הלאה, מסתכל, הוא לא... צריך לאסוף כמה שפחה שופים. כן, על מיכל סלם, ואף אחד לא זזה. Let's go!
לצלם! רגילים, זה לא בואש. בסדר, ריח יש, אבל זה לא הבואש הזה ש... בונה, אלה שיושבים עם דברים, בינאים. אצליקים, תראה, הם נכנסים. Let's go!